אני מזמינה את רונה רמון, נשיאה ומייסדת של קרן רמון, לברך אותך. שלום, בוקר טוב. התרגשות גדולה, אה? מי מתרגש? תראי פה יד. זה ההזדמנות שלכם גם לעשות שלום. אתם יודעים שבנאס"א גם מלמדים לעשות שלום, והם עושים את זה ככה כדי שהם לא יסתירו את אנשי הצוות האחרים. יקיריי, אני מאוד נרגשת, גם מהמפגש הזה בפעם הראשונה שבעצם כל הקבוצות שלנו בארץ מגיעות למקום אחד. אתם יכולים לראות את החברים שלכם שעובדים במקומות השונים בארץ, ושמעתם, שדה בוקר, טבעון, חולון, אנחנו באמת בת ים, בהחלט מפוזרים פה על כל הארץ, וזו בדיוק הכוונה שלנו. ליצור איזשהו עניין, איזושהי שפה משותפת, שבאמת יכולה להיות מעבר למרחק הפיזי, והעניין הזה הוא זה שבעצם מוביל אותנו לכאן. העולם של חלל, אנחנו כבר יודעים, שבהחלט מבוסס על עולם השראה של אילן ואסף, לוקח אותנו לגבולות אחרים, נכון? אני בטוחה שבתוך כדי העבודה יש לכם הרבה מאוד ויכוחים, הרבה מאוד דילמות. איך לפתור את זה ואיך לפתור את זה? יש מי שיותר טוב במתמטיקה ויש מי שיותר טוב בתחומים אחרים, ובאמת שיתוף הפעולה שלכם הוא יותר חשוב מכל דבר אחר. שיתופי פעולה הוא דבר שאנחנו מאוד מאמינים בו בקרן, ואנחנו שמחים להיות פה היום, ובאמת אמרנו שזה תחילת ידידות נפלאה. אנחנו כמובן נשמח ללמוד, להתפתח ביחד ולהעביר אליכם את התכנים החדשים ומרחיקי האופק. אתם יודעים שיש עוד בית ספר אחד שנבצר ממנו להגיע. יודעים או לא יודעים? בעצם מעבר לים, בניו ג'רזי, יש לנו עוד קבוצה אחת. אנחנו רוצים לייצר פה איזושהי קבוצה שמייצרת דיאלוג גם אל מחוץ לתחומי הארץ. הפרויקט הזה, אנחנו רואים אותו כפרויקט מאחד, פרויקט שיוצר גשר בין קהילות שונות, כשהנושא שלכם הוא הנושא שלנו, נושא משותף שכולנו רוצים לקדם. אני מאוד נרגשת השבוע, כי זה שבוע שעבורנו התחיל ביוזמות ספונטניות לגמרי. בעצם כל המפגש הראשון של אסטרונאוטים עם תלמידים התחיל מזה שהלכתי לרשום את ילדיי לתיכון כשחזרנו ארצה. הם למדו והתעדתו, בעתיד היו אמורים ללמוד בבליך, באתי לרשום אותם, ואותו אסטרונאוט שבא ללוות אותי, פשוט הכנסתי אותו לכיתת רובוטיקה, לכיתת פיזיקה, ובעצם מתוך הדבר הזה, כל השבוע הנפלא הזה ששבוע חלל הלך והתפתח וגדל לרמה לאומית ובינלאומית. אז בשבילנו זה יום חגיגי, זה יום מיוחד. אני מסתכלת כאן על הפנים שלכם, ואני נורא שמחה להכיר אתכם בפעם הראשונה. אנחנו בוודאי שנייה חלקכם. ובאמת הפורום הזה והאולם הזה גורם לי להרבה גאווה והרבה שמחה. ואני רוצה להגיד לכם, רובכם כאן פה בפעם הראשונה, בשנה הראשונה של הפרויקט, ברוכים הבאים לקרן רמון, יקיריי. תכירו את המשפחה הגדולה שלנו. עכשיו אנחנו נראה סרט ותקבלו קצת מושג על מה עושה הקרן ואיך עושה הקרן. אתם מוזמנים להיות שותפים פעילים בעשייה שלנו. שיהיה לכם בהצלחה, שיהיה לכם יום מענה. לא כל יום פוגשים אסטרונאוט שהיה, או אסטרונאוטית שהייתה מחוץ לחלל. נשאיר לכם שאלות רלוונטיות וממוקדות, תחשבו על מה אתם רוצים לשאול, ואני בטוחה שיהיה לנו מאוד מעניין. אז תודה רבה לכל הבאים, תודה רבה לכל האורחים, לכל המורים, יש פה מורים, מלווים, וכמובן על האירוח, על האירוח הנפלא הזה כאן, מתוך הכבוד הראוי לאישה הנפלאה שבאה לחלוק את הניסיון שלה, אנחנו רוצים לשמור על מקום של כבוד, על שקט, על עניין,
וככה אני בטוחה שנוכל כולנו להפיק את המיטב. אז שיהיה יום טוב. Ilan Ramon, the first Israeli to fly in space. Here comes the Superman entry of the astronaut from Israel. They took several special things. First of all, the Israeli flag and the Israeli declaration of independence. יש כאן בעיה, הקשר עם החללית ניתק. המשפחות עוזבות את המקום. These men and women assumed great risk in the service. To all humanity. מזווית הרבת שלנו כאן בחלל, כשאנו סובבים במסלול סביב כדור הארץ, אנו מביטים אליכם, ולמולנו נשקף עולם ללא גבולות, מלא שלווה והדר. תפילה בלבנו שהאנושות כולה כאחד, לדמיין את העולם כשנשקף לנו, ללא גבולות, ותשאף לחיות ביחד, בשלום. טייס, ואתה מרגיש שבאמת, כאילו, הצלת חיים, ואתה עשית משהו משמעותי, משהו בערך. לפני המועדון הטייסת פחות האמנתי בעצמי. בעצם שנכנסתי לפרויקט, אני מאמין בעצמי יותר. בעצם עוזרים לנו ומלווים אותנו טייסים, ובכלל כל קרן רמון, ובעצם מחזק אותם להיות מנהיגים ולשמש דוגמה. עלה למעלה, עלה, מכוח עצמך. אני חושבת שלקחת חלק מקהילת רמון זה לקחת חלק חשוב, מקבוצה מובחרת. להיות חלק מתוכנית שבה אני יודעת שכל החבר'ה שמים כערך עליון התנדבות ותרומה לקהילה ושחשוב להם יותר לעשות את הפעילויות האלה ולבוא ולתת מהזמן שלהם בשביל אחרים. שינוי לא חייב להיות גדול, הוא יכול להתחיל מקטן והמעגלים הולכים וגדלים וזה הופך לשינוי גדול. כשקיבלתי את רות רמון הרגשתי גאווה בעצמי וזה נותן לי כוח להמשיך הלאה. קרן רמון, משרד המדע והטכנולוגיה, מעניקים חסות לתחרות חשובה זו שנועדה לזהות אנשים בעלי חשיבה חדשנית ופורצת דרך. זוהי דרך נוספת לעידוד הצטיינות, יצירתיות וחדשנות בקרב הצעירים ברוח דמותם של אילן ואסף רמון ז"ל. זה חלום לנסוע לסינגולריות אוניברסיטי, ותודה שאתם עוזרים לנו להגשים את החלום שלנו. אני מעריך אתכם, שתצליחו, שתעלו יפה, אנחנו יחד איתכם, נעלה כולנו. אחד הפלאים הנהדרים המוספים לעתידי. אין דבר שמחמם ומרחיב את ליבי מאותה אמירה ובאמת מאותה תחושה שהמשפחה שלנו מתרחבת.